קודם כל, אני זוכר שישבנו ודיברנו בישיבה, גם למדנו כמה דברים מהחבר שלי, יהודי תודה רבה. כמו שהוא אומר, נשאר חלל שעכשיו עלינו למלא עם הקדושה ורוחניות, וזה גם... לא, גם מתחת. זה גם מדבר הרבה על ניסן, שהוא האיש מאוד עמוק ברוח והרוחניות, אהבת המסורת ושבת. והתחלתי לספר קצת שזכיתי לעלות למטוס להכיר אותו בלוס אנג'לס, ואני אולי הכי זוכר ששלחנו שבת בבוקר ברגל לבית כנסת, ומאוד התרשמתי שכולם בתפילה היו הולכים לבית כנסת בפרסי הגדול, המפואר, שכל אחד בא, כולם עם הלוק של לוס אנג'לס, והוא אמר לו, זה לא בשבילי. והוא היה הולך עוד רבע שעה, 20 דקות. לסורים, לא יודע, איזה מקום? מקום צנוע למטה. כן. היה לו הכיסא שלו, והיה לו חבר'ה שלו. הוא היה הולך להתפלל כמו שצריך. ואני שוב, זכיתי לשבת לידו ולהתפלל, ואז חזרנו בבית, בברכת המזון, לא כל כך חשבתי, זה משפחה לא, לדעתי, משפחה פתאום, ברכת המזון וכולם, והרגשתי משהו מיוחד. וזה בזכות אבא כמובן. זה לגבי, בגדול, את אהבת המסורת והיהדות, שברוך השם הכרתי את פרשות דינה, ואנחנו בעזרת השם גם אנחנו גם נמלא את החלל שנשאר עם הילדים שלנו, בעזרת השם, בבית יהודי. אבל זה הקטע הגדול, הקטע הקטן, אני גם לימדתי קצת עליו בניסן, נשמח לשמוע מכולם שאתם מכירים יותר טוב. דיברתי היום עם יגאל, בן של ניסן, אמרתי יגאל, ספר קצת על הניסן, אז הוא נתן לי כמה סיפורים. אחד שתף שהוא היה איש מאוד מדויק בזמן, איש עובד. אני חושב שדודה ג'רמן הוא אומר בחיים, אנחנו לא זוכרים שהוא היה בעצבני. איש רציני, עובד, צנוע, מוביל משפחה. ושהם היו צעירים, ג'ק, כן, הבעל של מנז, היה בעל הבית, וככה בארוחות, אז הם היו באים קצת מאוחר, נשארים מאוחר, ניסן היה איש מאוד מדויק, זה היה קצת מאוחר, הוא היה קצת עייף. אז הוא היה אומר, דינה חובשה, אם אני לא אומר את זה נכון, סליחה, דינה חובשה. כן? אמרתי את זה? היא עייפה, היא צריכה לישון. דינה חובשה. חבשה. זה ארמית. דינה חבשה זה ארמית בעברית, זה אומר דינה עייפה, צריכה לישון. אז הם היו הולכים לישון, ואז אחרי עוד 20 דקות דינה הייתה חוזרת לסלון. ואבא הלך לישון. אז כן. אבל כמובן, שוב, למדתי שהוא אח עם 9 אחים, בסך הכל 8 אחים ואחות, משפחה גדולה, נולד באזרבייג'אן, אזור של איראן, נשוי לאמא מרוסה 61 שנה. דוקטורט עשית. בשיחה, נפלתי כמה פרטים. לא, באמת. הוא היה נוסע לגרמניה, הוא היה נוסע, הוא התחבר למשפחת חלצ'ורי, דיבר שפות, הוא היה איש של מעשים, צד אחד,
הצד שני של הרוחניות. זה תורת ישראל. בחבר הכי טוב שלי, משורה שלי, אז ניסן מנחם בגן עדן. הכי טוב חבר שלי, טוב, ניסן מנחם בגן עדן. אני אהבתי אותו מאוד מאוד עד עכשיו מנחם בגן עדן. טוב. דיברת על הרוחניות. דוד ניסן. בבקשה, אני אשמח אם כל אחד ימשיך לדבר קצת על ניסן יותר טוב ממני. אני גדלתי בפרס בגיל 10-11 עלינו, הם עלו אחרינו. היו תקופה מסוימת בארץ ואחר כך בארצות הברית וכולי. האמת, בילדות, חוץ מהפעמים שראיתי אותו נגיד בפרס, בארץ כמעט לא ראיתי אותו. היינו פה בתי ספר וכולי וכולי, צבא, וכמעט לא זכיתי לראות אותו פה. אבל הייתה לו חנות בדרום תל אביב, והוא היה יושב בחנות, יש הרבה זמן שם. זה בקשר לרוחניות. אז מה הוא עושה בזמן הפנוי? תמיד ישב וקרא בתורה. זה מה שהוא עשה, ישב וקרא בתורה. הפרנסה הגיעה. הוא לא היה צריך לרוץ ולהשתולל כמו שאתם רואים היום מה שקורה. וישב בזמן הפנוי קרא בתורה. וזה הזכיר לי תמונה שאני זוכר מסבא שלי, זיכרונו לברכה, דעדה זכריה, שהוא היה בצהריים מגיע הביתה מהחנות, הולך ככה בדרך, מגיע לבית, אז היה לו את החדר הקטן שהיה עולים כמה מדרגות, יושב שם, נוטל ידיים ואוכל שם, אבל לפני שהיה אוכל, היה פותח את הספר תורה, היה יושב שירה מזרחית וקורא בתורה. אז רק קריאה בתורה, נוטל ידיים ואוכל. הרוחניות הזאת היא מושרשת אצל כולם. גם אבא שלי, זיכרונו לברכה, אח של דוד ניסן. אותו דבר, היה יושב וקורא בתורה כל הזמן. אני חושב גם שאר הדודים. כאילו, זה משהו שהוא מולד בתוך המשפחה הזאת, ברוך השם. וגם אם אנחנו מסתכלים על הצאצאים הרבים, כן ירבו מכל הדורות, יזכו לחתונות ולהכל, אתם רואים, יש ברוך השם דתיים יותר, דתיים פחות, יש חרדים, כיפה שחורה, כיפה סרוגה. בלי כיפה. כל הסוגים. גם אצלי בבית, ברוך השם, גם אשתי שומרת שבת חזק, נקרא, יש לי בן שהוא עם ציציות ולמד בישיבה, מעורבבים מכל הסוגים, ואני רואה את זה אצל כל האחים, יש גם מזה וגם מזה, אבל אין דבר כזה שלמישהו יש אנטי, אין דבר כזה. בכולנו יש את זה. אחד יותר, אחד פחות, אבל זה מה שמיוחד במשפחה המורחבת הזאת, ברוך השם. ואני חייב להגיד עוד דבר אחד, וזה לזכותה של דינה. דינה שהתחתנה והזמינה אותנו, את הבני דודים וזה המשפחה, היא יצרה קשר חדש במשפחה. זה הזכות שלך, דינה. וזה יהיה לך תמיד, תמיד, תמיד. זה הזכות שלך, כי את חידשת קשר בין הבני דודים שלא היה. באמת, לא נפגשנו הרבה. אבל בחתונה שלך, כשאני קיבלתי את ההזמנה, אני אמרתי לצביה, אני מאוד רוצה להגיע לחתונה הזאת. למה? הזדמנות לפגוש את הבני דודים ולכל, ולחדש את הקשר הזה. וברוך השם זכינו לחדש את הקשר הזה בזכותך, פעם בזכותך, עוד פעם בזכותך. ואני מקווה שאנחנו כולנו ניפגש בשמחות. שברוך השם נפגשנו בחתונה האחרונה של הבן של מוניקה. גם כן, נפגשנו, בני דודים, שמחות, וימשיכו להיות שמחות. ושלא נאבד את הקשר הזה, ברוך השם, יש משפחה גדולה, כולנו עסוקים, כולנו, יש לנו מה לעשות, אבל פעם בשנה ניפגש בשמחות, בכיף, בשמחה, סתם ככה להיפגש
מה נולד לך, מי מתחתן וכו', שנתעדכן. יש גם פייסבוק, זה טוב, אבל לא צריך להיפגש. מנואל, ברוך השם, יש לו חתנים טובים, יש לו ברוך השם. חתנים טובים, גם אתה בעזרת השם, שיהיה לכם כולכם. הנה בזכות חפה, מדינה ומוניקה, אז שיהיו בריאים. בשמחות שלנו. שכנים שלי, אני יכולה להגיד, 10. מוניקה. אולי נברך ואז נמשיך, שהוא רוצה... תזמן. תודה כמה זמן ואז נמשיך.